נחשב מבני נוער לילדים לדור הבא של המוזיקאים בישראל. יותר מ-100 ילדים השתתפו בתחרות הפסנתרן הצעיר הטוב ביותר. הם בסך הכל בני 6 ו-7, עם כישרון גדול, הורים שמטפחים את היכולות, וגם הרבה סבלנות לשבת ולהתאמן שעות בכל יום. הכתבה של יעל עודם. אני מאמינה בעצמי כל הזמן. גם אני מאמינה בעצמי כל הזמן. אם אני אנצח והיא לא, אז אני אגיד לקטיה. בפעם הבאה ננסה ואת תנצחי. קטיה וליזה הן אלופות ישראל בהחלקה על גלגיליות. אבל זה לא העניין פה. היום הן מתחרות על תואר הפסנתרן הצעיר הטוב בישראל. אמא שלהן מורה לפסנתר לימדה אותן לנגן כבר כשהיו בנות 2. אני הולך לנגן היידן, וצ'ייקובסקי, פוקו שסטקוביץ', מס פרוקופיר וקושי קטן. ברוכים. קטיה וליזה לא מבטרות לעצמן, לא עושות הנחות. סופגניות זה לא ממש בריא. זה משמר. שמר לא כמו בריא. רק בחצות הגיעו השופטים להחלטה. כל אחת מהן זכתה בפרס עידוד, אבל